יש. אוקיי, בוקר טוב. בוקר יאללה, טוב, שבוע טוב. שבוע טוב, בוקר טוב, שבוע טוב. סליחה על האיחור, עכשיו הגברתי את הווליום, זה בכל מקרה, לא, בדרך כלל אני, כמו שאמרתי לכם בהזדמנויות אחרות, אני מכין את השיעורים רגי, העגבניה שחתוכה שם זה עוד מעט בשביל הפשטידה. אשתיק את האנשים. הוא מכין. עובדיה לקפוץ אחר כך לאכול את הפשטידה. טוב, עכשיו השתקתי את כולם. בכל מקרה, אתם שומעים, בדרך כלל אני מכין את השיעורים בסופי שבוע בזה. עכשיו, ברוך השם, בשבת האחרונה הייתה... רגי, לא שמתי לב, אני הייתי על רמקול. בסדר, אנחנו הוא קופצים. שמע שאמרתי לך על הפשטידה, אז הוא אומר לי עוד מעט אני בא לאכול. טוב, בכל אופן, אז הייתי בשמחה בסוף שבוע, בשבת, שמחה משפחתית, בצפון, חתיכת נסיעה, יום שישי קצר, יוצאים מוקדם, מוצאי שבת חוזרים מאוחר, שבת ברוך השם מלאה וקדושה בכל הארוחות, בשמחה המשפחתית, אז לא היה לי זמן להכין שיעור, אבל לא רציתי לבטל את השיעור לגמרי. אז אני משתף אתכם בצורה של שיעור בדברים שהתבקשתי, שדיברתי שם במסגרת התורה. בסדר? אז זה לא מה, משהו... בגלל זה איחרת? לא, איחרתי בסדר רגעים איחרתי, זה לא סיבה. לאיחור אין הצדקה לאיחור. זה אקדמאים. טוב. בכל אופן, אז אני משתף אתכם במה שדיברתי שם בקצרה, ונראה את הדברים בפנים, וזה גם כן ממש ככה על רגל אחת, נראה את הדברים. בואו נראה. אז זה יהיה קצת, כמו שכתבתי בהודעה, זה יהיה קצת יותר קצר היום. אז הגמרא, אז הנושא שלנו, כמו שכתבתי בהודעה, היא מדוע נפסקה הלכה כבית הלל. יש על זה תשובה מפורשת בגמרא, בואו נראה את זה. אמר רבי אבא אמר שמואל, 3 שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל, הללו אומרים הלכה כמותנו והללו אומרים הלכה כמותנו. זאת אומרת, יש לנו בעצם בכל, בש"ס, ואנחנו חושבים אנשים לומדים, אז מכירים מכך שבית הלל ושמאי חלקו ביניהם, אחר כך הבתים חלקו ביניהם, המחלוקות הן בכל מקצועות התורה כמעט, יש הרבה מאוד מאוד מחלוקות. זה מחלוקות נקודתיות, מה שנקרא, גם לפעמים עם מחלוקות רוחביות, אבל בנושאים מסוימים. אבל לימים הייתה מחלוקת בין הבתים, אוקיי, יש עכשיו מחלוקות, איך אנחנו פוסקים את ההלכה? עכשיו, כל אחד יתבצר בעמדה שלו, וככה מספרת לנו הגמרא, מספר לנו רבי אבא בשם שמואל, שאחר כך במשך 3 שנים, כל בית יתבצר בעמדה שלו, אמר, צריך לפסוק הלכה כמותנו. במשך 3 שנים, הם לא הצליחו להגיע להכרעה כמו מי לפסוק את ההלכה. עד שיצאה בת קול, ממשיכה הגמרא ומספרת, יצאה בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים והלכה כבית הלל. יפה, אז קודם כל הנושא של הבית... בתקופון שלי, בתקון היה עוד משהו. תנורו של החנאי. היא תבוא, כן. כבית שבת. נכון, יכול להיות. אבל קודם כל יצא בת קול בשלב הראשון, שאנחנו עוד נמצאים, עוד לא, בעזרת השם בקרוב שיתיד, אבל כרגע אנחנו נמצאים פה. בשלב הזה יצא בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים והלכה כבית הלל. זה היה קודם כל מצביע על בית שמאי. קודם כל העיר, בסדר. כן. אבל קודם כל העיר פה איציק שאלה מעניינת, יש לנו את הסיפור המפורסם של תנורו של החנאי, ששם יוצאת בת קול ומכריזה הלכה בכל מקום, קרבי אליעזר. ושם אמר רבי יהושע, לא בשמיים היא, לא בשמיים היא, נכון? אנחנו לא, בת קול לא אמורה להכריע. אז איך פה, פה אין פה צעקה לא בשמיים היא, ובו בת קול לכאורה הכריעה. אז יש לכך כמה וכמה, את השאלה הזאת מעלים בכמה וכמה פרשנים. אז התשובה לדעתי בעיניי שהכי מצאת חן זה שבהמשך הגמרא גם נותנת טעם. זאת אומרת להבדיל משם, נכון, בדיוק, בסוף כתוב שהסיבה היא בגלל שנוחים ועלובים. נכון, תכף נראה את זה. הסיבה שקיבלו זה לא בגלל הבת קול. אוקיי, אז זה בעצם התשובה. זאת אומרת, יצא בת קול והכריע, אבל אחר כך יש בעצם איזשהו טעם. אז קודם כל נתחיל מזה שיצא בת קול ואמרה אלו ואלו דברי אלוקים חיים, והלכה כבית הלל. מיד שואלת הגמרא, וכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוקים חיים, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם? אם אלו ואלו דברים אחרים, למה הלכה כבית הלל? שאלה פשוטה. עונה הגמרא, מפני שנוחים ועלובים היו. נוחים ועלובים היו, אז הכוונה הם היו בעלי ענווה, הם היו סבלניים.
כן, היו אנשים... מה קשור בדברים האלה? או. ההלכה היא כזאת, ההלכה היא רגע, כזאת. רגע, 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 זו השאלה שלי. זו השאלה. אז בוא נקרא רק זה. בני שנוחים ועלובים היו, ושונים דבריהם ודברי בית שמאי, ולא יודע שהם דקדקים, מקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. ואתם היו אנשים מאוד מאוד נוחים, מאוד מאוד סבלניים, מאוד מאוד נעימים, אנשים בעלי ענווה, ומכך, כך פשט הדברים לכאורה, מכך פוסקים הלכה כמותם. שואל פה איציק שאלה נפלאה, וזה בעצם השאלה שאני שאלתי גם כן, ואני שואל, אנחנו בפסיקת הלכה קובעים הלכה על בסיס עקרונות, הולכים אחר הרוב, מי הביא יותר ראיות, של מי הראיה יותר נכונה, של מי הראיה מכריעה. מה הקשר לכך? הם אנשים נוחים ועלובים, יש להם סבלנות, הם אנשים ענבים, תתן להם פרס ישראל בנוחות ועליבות, תן להם פרס ישראל בענווה, תן להם פרס ישראל בסבלנות, תן להם פרס ישראל בדרך ארץ. מה הקשר? זה ראשון התורה, מה זה? אבל פסיקת הלכה. אז מה, תכריז עליהם האנשים הענבים בעלי אדמות, תכריז עליהם באמת כצנועים. מה הקשר לפסיקת הלכה? פסיקת הלכה יש לה עקרונות, זו שאלה ממש עולה מאוד. ללמוד הלכה, מישהו לא עושה. ללמוד הלכה, לא ענב. אפשר? מה זה? ללמוד הלכה, לא ענב. כן. מה זה? גזרות שגזרו אחר כך. כן, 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 נכון, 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 נכון. העלובים ולא... כן. ולא עוד, אלא שמקדימים דבריהם. סליחה. כן. ולא עוד, אלא שמקדימים דבריהם. מה זה אומר שמקדימים דבריהם? שהם היו ממש בעלי ענווה גדולים. אלא מה? אלא מה? שקודם כל הם שומעים את הטענות של הצד השני. אז מה אתה רוצה לומר בזה? ואז שהם שומעים את טענות הצד השני, ומפנימים אותם לתוך כל הדיון, אז הם אומרים את דעתם. וזה אומר שדעתם היא לקחה בחשבון את דברים החשובים. אז גרשון מעלה פה נקודה מאוד חשובה, ואני רוצה עכשיו... אני רוצה עכשיו להתקדם... רגע, אבל אני רוצה עכשיו להתקדם בכיוון הזה, גרשון, ואני רוצה להגיד, אבל קודם כל אני רוצה לחדד את השאלה. פשט הדברים, וככה איציק מעלה, וזו שאלה שהיא נשאלת. השאלה היא, הלשון הגמרא היא מפני שנוחים ועלובים היו, והם היו כאלה ענבים שהם היו מקדימים את דברי בית שמאי לדבריהם, זו לכאורה לא סיבה לפסוק הלכה. אתה מעלה טיעון, אני רוצה באמת להתקדם איתך, אבל אני אומר, השאלה היא במקומה, זו לא סיבה לפסוק הלכה כבן אדם, זה שהוא נוח ועלוב, זה שהוא סבלני, זה עוד לא הופך אותו להיות צודק לדעתי זה לא הנוח בעלוב, זה שמקדים דבריו. אוקיי, אז בוא ננסה לחדד את העניין הזה, בסדר? כן. הגיעו לעליית חנניה בן גוריון. כן. שלפו חרב שם. כן. ואמרו, מי שיצא מפה ידקר בחרב. מה זה, באלימות? מעבירים עכשיו הלכה? בגלל שהיה רוב של בית שמאי, הם ניצלו את אז זה בעמדו באלימות. אז איפה הענווה ואיפה האמת, איפה בכלל אז זה שאלה על... שם זה בית שמאי, אתה שואל בית שמאי, אז זה מחדד. זאת אומרת שאם בית שמאי היו רבים, מבחינת רוב היה להם, אז ההלכה הייתה כמו של בית שמאי. אם היה להם רוב באיזה בחינה, כי הם היו במיעוט. אתה אומר אבל זה לא כתוב שבגלל שהם במיעוט. כתוב שבגלל ש... הראיה שהם תפסו בעליית חנניה בן גוריון, תפסו רגע שיש להם רוב, נכון, וזאת אומרת שלא היה להם רוב לפני כן. נכון, יפה. אז אם הגמרא הייתה אומרת שנפסקה הלכה, היו נוחים, תמוה. נכון, אז עכשיו אני רוצה לנסות לברר את הנקודה הזאת, ובואו נראה את הדברים, ואני חושב שגרשון אתה מכוון את הדברים, אבל בואו נראה את הדברים וזה. אז יש לנו, השאלה אם, אנחנו פתחנו בזה שאמרנו, שהיו בין בית שמאי לבית הלל, המון מחלוקות. האם נתקלנו בכך שבית שמאי הודו פעם לבית הלל, או בית הלל הודו פעם לבית שמאי? והתשובה היא בפניכם, הנה אנחנו מוצאים במסכת עדויות, ויש בכך כמה וכמה פעמים שאנחנו מוצאים שבית הלל הודו לבית שמאי. בואו נראה את זה. אז בואו, ברשותכם, אני ככה למלא, אז אנחנו גם נעסוק בשני מקרים שבהם חזרו בית הלל להורות כבית שמאי. וככה אומרת... אז בואו נראה. אז אומרת המשנה במסכת עדויות, במשנה פרק א' משנה ב', אלו דברים שחזרו בית הלל להורות כדברי בית שמאי. זאת אומרת, הייתה מחלוקת, וחזרו בית הלל להורות כדברי בית שמאי. מה המקרה הראשון שמביא לנו המשנה? האישה שבאה ממדינת הים,
ואמרה, מת בעלי תינשא. קודם כל נתחיל מזה שאנחנו יודעים שבדרך כלל, נקדים ונאמר שבדרך כלל בעדות אנחנו צריכים שני עדים. באו חכמים ואמרו, מפני עיגון, איתרנו עד אחד להעיד על אדם שמת כדי להתיר אישה לשוק, לשחרר אישה, לא, לשחרר אישה מההגינות, להתיר אישה לשוק, שתוכל להתחתן. זה היתר מיוחד של חכמים מפאת העניין של הנורא והיום של עיגון. זה היתר מיוחד. זרות. התוצאה היא שאם חלילה וחס יתברר משהו אחר, אז אין פה ממזירות, כי חכמים קבעו שאנחנו סומכים על העד הזה. אבל פה יש לנו דבר מרתק, שהאישה עצמה, היא באה ואמרה, בית בעלי, באים חכמים ואומרים, תינשא. למה? כי חכמים, אנחנו תכף נראה את ההמשך, שזה מה המקור לדבר הזה, חכמים אפילו לא רק התירו לאדם חיצוני, שיעיד שמת בעלה של אותה אישה, אלא חכמים האמינו לאישה עצמה שהיא באה ואומרת מת בעלי. הגמרא במסכת, כן. מתי, חזרו להורות, זה אומר שקודם הם הורו אחרת ועכשיו הם משנים את בדיוק, ההוראה? בדיוק, או שרק בדיוק. חזרו מדעתם לפני שהם פסקו אחרת? לא, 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 קודם כל לא. הייתה להם עמדה, אנחנו תכף נראה את העמדה שלהם. היו מקרים לפניהם שהם פסקו אחרת? אני לא יודע אם היו מקרים קונקרטיים, יכול להיות שזה היה דיונים תיאורטיים, אני לא יודע, או שזה היה לימוד תיאורטי בבית המדרש, והייתה להם עמדה מאוד נחרצת, או שזה אפילו הייתה פסיקת הלכה למעשה, ואחר כך הם חזרו בהם, אבל כך או כך, הייתה להם עמדה עקרונית, והם חזרו בהם, והורו כדברי בית שמאי. זו הפתיחה. עכשיו אנחנו עוסקים במקרה אחד. אז אמרנו שאישה שבאה ממדינת הים ואמרה, מת בעלי, היא תינשא. ואם יותר מזה, באה אישה ואומרת מת בעלי תתייבם. זה במקרה אין ילדים. עכשיו פה ההיתר הוא היתר כפול, כי יש פה שני איסורים. יש פה איסור אשת איש, ויש פה איסור להינשא לאח של הבעל. זה איסור נוסף בתורה. אז אם אני מתיר אותה על סמך האמירה שלה שבאמת בעלי שאנחנו אומרים שהיא תתייבם, התרנו לה גם להינשא לאחר, וגם התרנו לה להתייבם לאח של בעלה. זאת אומרת, אנחנו סומכים על הדברים שלה. כך פותחת המשנה. בית הלל אומרים, לא שמענו אלא בבא מן הקציר בלבד. מה זאת אומרת? אומרים בית הלל, מאיפה הגיע הסיפור הזה שאנחנו סומכים על אישה שתגיד על בעלה? הסיפור מתחיל מזה שהיה אירוע. היה מקרה שהלכו אנשים, הלכו אנשים לעשות קציר. ובקציר, אחד מהאנשים האלה הקיש אותו נחש והוא מת. ובאה אישה, רצה לבית דין ובאה ואמרה, בעלי מת בקציר. הביטוי הוא, בא מן הקציר, זה הביטוי. וביררו, עשו בית דין בירור, והתברר האישה הזאת אמרה אמת. מכאן, מהסיפור הזה, באו חכמים, מהבא מן הקציר, מהאישה הזאת שבאה מן הקציר, קבעו חכמים את העיקרון, אנחנו סומכים על האישה. למה סומכים על האישה? כי אנחנו יודעים שהאישה לא תשקר. כי אנחנו, כמו שביררנו במקרה הזה, תמיד אישה תדע שאפשר יהיה לברר ולגלות אם היא שקר. היא תפחד לשקר. מה הסיבה שסומכים על האישה ומתירים אותה מהגינותה? כי האישה לא תרצה לשקר, כי אנחנו בקלות נוכל לברר אם היא משקרת או לא משקרת. מכאן אמרו, האישה הבאה מן הקציר, אנחנו סומכים על הדברים שלה. זה המקור לדין שאישה שבאה ואומרת, מת בעלי, מאמינים לה. אז אמרו בית הלל, סליחה, על מה אנחנו עוסקים פה? לא על אישה שבאה מן הקציר, על אישה שבאה ממדינת הים. אומרים בית הלל, יש הבדל משמעותי בין אישה שבאה מן הקציר, היינו ממקום קרוב, שבית דין יכולים לברר, ואז אנחנו אומרים, אישה לא תשקר, כי בקלות בית דין יברר, אבל אישה שבאה, מה זה מדינת הים? ממקום רחוק. אישה שבאה ממקום רחוק, אולי תשקר. אנחנו לא יכולים ללמוד מכאן לכאן. לכן אמרו בית הלל, אישה שבה לא שמענו שאנחנו סומכים על הדברים של האישה שמת בעלי, אלא רק בבא מן הקציר. אבל שאישה שבאה לו, אבל אישה שבאה ממדינת הים, אנחנו לא נאמין לה. למה לא נאמין לה? כי אנחנו לא יכולים לבדוק. כי היא לא תפחד לשקר, כי קשה לבדוק אם היא אמרה אמת או לא אמרה אמת. עונים להם בית שמאי, אמרו להם בית שמאי, אחת הבאה מן הקציר, ואחת הבאה מן הזיתים, ואחת הבאה ממדינת הים. לא דיברו בקציר, אלא בהווה. אומרים בית שמאי, רגע, בואו רבותיי. כשהביטוי הבא מן הקציר הוא ביטוי. הוא מה שנקרא המקרה שבא לפני חכמים. אבל אתם מסכימים איתנו בית הלל, שאם היא לא הייתה באה מן הקציר, היא הייתה באה מהמסיק זיתים,
זה אותו סיפור. אומרים, אותו דבר, אין הבדל באמת בין הבא מן הקציר לבין הבא מן המסיק, אותו דבר גם אותו דבר הבא ממדינת הים. אישה לא תשקר. למה? כי גם אם זה יותר יהיה קשה לברר אם היא אמרה אמת או לא אמת, יש שיירות. אנחנו נוכל לברר אם היא משקרת, ולכן אישה לא תשקר כי תפחד, כי היא יודעת שבסוף אנחנו נוכל להגיע לאמת. לכן אומרים בית שמאי, העיקרון הזה שנקבע במקרה של אישה באה מן הקציר, הוא רק עיקרון שהביטוי אישה באה מן הקציר הוא ביטוי בעלמא. זה המקרה שבא לפני חכמים. אבל מכאן נלמד לכל המקרים, אישה שבאה ואומרת מת בעלי, גם אם זה ממקום רחוק, אנחנו סומכים עליה, כי אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהיא תפחד לשקר. זה המחלוקת בבית שמאי ובית הלל. האם זה בדווקא בא מן הקציר, היינו ממקום קרוב, אגב גם בית הלל מסכימים שבבא מן המסיק זה אותו דבר יהיה, זה לא דווקא בא מן הקציר, היינו בא ממקום קרוב, אבל הם חלקו עליהם ממקום רחוק, כי ממקום רחוק סברו בית הלל, היא לא תפחד לשקר. אחרי שבית הלל שמעו את שיטת בית שמאי, שימו לב מה מסיים את המשנה, חזרו בית הלל להורות כבית שמאי. זאת אומרת, הם למדו את השיטה של בית שמאי, הם בדקו את השיטה של זה, והם אמרו, אתם יודעים מה, שכנעתם אותנו. אתם צודקים, גם ממדינת מקום רחוק, וחזרו בית הלל להורות כבית שמאי. אתה אומר, נשמע לך טענה טובה? אני לא מצליח להבין את השכנוע, אבל אני לא מצליח... השכנוע, בעצם מה שעומד מאחורי השכנוע זה שבית שמאי אמרו להם, תראו, העיקרון, הרי לכאורה, מה אנחנו בעצם אומרים? אישה תפחד לשקר. אנחנו קודם כל זה יש פה יותר גדול כי משום הגינות. אבל מה עומד מאחורי העניין? אנחנו אומרים אישה תפחד לשקר, כמו שעשו בדיקה אז וגילו שהיא נאמנה, האישה לא תראה, כי יודעת תמיד יכולים לבדוק אותה. אז אישה תפחד לשקר. אומרים בית שמאי אישה תפחד לשקר בין אם זה מקום קרוב בין אם זה מקום רחוק. למה? כי יש שיירות. האישה יודעת שיבוא יום ויתברר אם היא אמרה אמת או לא אמת, ולכן היא תפחד לשקר. זה שיטת בית שמאי. בית הלל בהתחלה חשבו להגיד, סליחה, תעשה הבחנה בין מקום קרוב למקום רחוק. ממקום קרוב היא תפחד לשקר, ממקום רחוק היא לא תפחד לשקר. בסופו של דבר בית הלל השתכנעו. אתה אומר, לא השתכנעתי, אבל הם השתכנעו. וחזרו בית הלל להורות כבית שמאי. זה מקרה אחד. התוצאה של האישה, ראית שזה רחוק ברגלם, אחר כך פעלה, יצא מזה או מזה. יכול להיות שהתוצאה תהיה כזאת, זה בסדר. היא גם צריכה לחשוב על זה. היא צריכה לחשוב פעמיים, בסדר. אז לכן מאמינים לה. לכן מאמינים לה. כן, לכן מאמינים לה. בעצם היא מאוד מובנת. אבל בהתחלה בית הלל עשו הבחנה. יפה. בוא נראה הלאה. ממשיכה המשנה, אותו משנה, ממשיכה הלאה לצד אחד קדימה. אוקיי. ואם היא עוברת דרך מסלול החקירות של בית דין, ובית דין מאשר את זה שהיא אלמנה, אז זה לא פותר אותה מהבעיות שאם אחר כך יתגלה משהו? זה שאלה בפני עצמה, מה קורה עם הילדים. אני לא עוסק בזה. זו שאלה מרתקת, מה קורה אחר כך. לא, זו שאלה מרתקת ואנחנו לא עוסקים בזה, אבל אם יתברר, מה שיתברר זה סיפור מאוד מורכב. בסדר, אז אני אומר, זה סיפור מורכב. כן, בסדר. אבל זה סיפור מורכב מה עושים עם זה. רגע. אבל כרגע אנחנו עוסקים מה עושים ברגע הנתון הזה עכשיו עם האישה הזאת. בסדר? עכשיו המשנה הולכת צעד אחד קדימה. מה עושים עכשיו? אוקיי. אם סומכים עליה כדי להתיר אותה מההגינות שלה. אז אנחנו אומרים, בגלל ההגינות אנחנו סומכים והיא נאמנה, כי אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהיא לא תשקר. מה קורה אם היא זכאית גם לקבל את הכתובה שלה? בדרך כלל כדי להוציא ממון, זה צריך שני עדים. האם עכשיו אנחנו גם סומכים על זה שהיא תקבל את הכתובה שלה על סמך העדות שלה? זו שאלה כלכלית כבר עכשיו. בית שמאי אומרים, שימו לב, אני אמשיך בהמשך של המשנה, תנסה ותיטול כתובתה. כן, היא עכשיו יצאה מזה, מתי אישה זכאית לכתובה? אלמנה זכאית לכתובה, אם היא מת בעלה, ואם בעלה גירש אותה. היא עכשיו קבענו שהיא אלמנה, כי שמחנו על העדות שלה, היא גם תקבל את הכתובה שלה. בית הלל אומרים, תנסה ולא תיטול כתובתה. זאת אומרת, היא תנסה, היא זכאית להינשא למישהו אחר, התרנו אותה מהגינותה, אבל להוציא ממון, אנחנו לא סומכים על עדות שלה להוציא ממון. כי הם מוצאים מחברו על עברה. כי צריך שני עדים לממון. צריך שני עדים. זה שהתרנו לה להינשא, כזה עניין בפני עצמו, אבל איתה בגלל ההגינות, אבל עניין של ממון, תביא שני עדים. כך אומרים בית הלל, תנסה, לא תכתוב אותה. אמרו להם בית שמאי,
התרתם את הערווה החמורה, לא תתירו את הממון הקל? זאת אומרת, אתם כבר הסכמתם, ובעצם זה לא רק אתם, חכמים תיקנו שאנחנו על סמך העדות שלה, אנחנו מתירים אשת איש לעולם. אז אתם לא תתירו את העניין של כסף, ערווה שזה חמור, אשת איש, התרתם, וממון לא התרתם? אמרו להם, תראה, מה זה קשור? מצינו שאין האחים נכנסים לנחלה על פיה. סליחה, האם עכשיו, כתוצאה מהעדות, עכשיו יש לנו ירושה, נפלה ירושה, ועכשיו אין ילדים, ועכשיו יש שדה, האם על סמך זה שהאישה העידה שבעלה מת, עכשיו האחים יכולים לרדת לשדה של בעלה ולהגיד, ירשנו, אנחנו יורשים את השדה? תשובה היא לא. כדי שהאחים ירשו את השדה, זה דין. צריך להביא עדים, כזה ממון, צריך להביא עדים שהבעל מת. אז הנה אומרים לבית הלל, הנה ראיה לכך שעושים הבחנה בין ערווה לבין ממון. אנחנו מקבלים את העדות שלה לגבי להתיר אותה, היא לא אשת איש, אבל מצד שני אנחנו לא מתירים לאחים להשתלט על השדה שלו. הם צריכים להביא שני עדים שהבעל מת, שאחי מת. אז הנה, אז זה תשובה טובה של בית שמאי. תשובה טובה של בית הלל על בית שמאי. אז בית שמאי ממשיכים להגיד להם, יש לנו ראיה אחרת. אמרו להם בית שמאי, והלא מספר כתובתה נלמוד, שהוא כותב לה שאם תנסי לאחר תתלי מה שכתוב לך. אומר, סליחה, בוא נקרא מה כתוב בכתובה, אומרים לבית שמאי. בית שמאי אומרים, מה כתוב בכתובה? כתוב בכתובה, שאם את תנסי, אם האדם מת, ותנסי לאחר, את זכאית לקחת את הכתובה. זאת אומרת, ממון הכתובה תלוי במה? בכך שתנסי לאחר. אם אנחנו התרנו אותה להינשא לאחר, ובספר הכתובה שהוא החוזה בין הבעל, הוא הכתב בין הבעל לאישה, כתוב, אם תנסי לאחר את זכאית לקחת כתובה, זה הלשון שהתחייב הבעל. ומכיוון שהתרנו אותה להינשא לאחר, התרנו לה לקחת הכתובה, כי זה לשון מה שהתחייב הבעל בכתובה שלו. אם תנסי לאחר את זכאית לכתובה, והיא עכשיו היא נישאת לאחר. על זה לבית הלל לא הייתה תשובה. ראיה נפלאה, צודקים, זה מה שכתוב בכתובה. חזרו בית הלל להורות כבית שמאי. יפה. בואו נראה מקרה שלישי שמביאה המשנה מסכת עדויות. מי שחציו עבד וחציו בן חורים. יש לנו עבד, עבד כנעני, אבל הוא במצב כזה נשתאי נשתער, או יותר נכון גם זה וגם זה. איך זה יכול להיות? היו שני שותפים שהיה להם עבד כנעני, ואחד השותפים שחרר אותו, ובעצם הפך אותו לבן חורים. עכשיו בפועל הוא חצי עבד, חצי בן חורים, זה כמו קרקע בבושה, זה המושגים שאני מבין בהם, במקרקעין. בכל סנטימטר וסנטימטר הקרקע שייכת לכמה אנשים. אותו דבר העבד הזה, בכל נין ונין שלו, הוא שייך לעצמו ושייך לאדונו. אי אפשר להפריד. בכל מילימטר בגוף שלו, הוא שייך לשניהם. התוצאה מה צריכה להיות בעצם? זה כשאם הוא עובד עכשיו ביום ראשון הוא עושה עבודה, צריך לחלק את העבודה שלו, עכשיו הרוויחו בעבודה שלו 200 שקל. מה עושים עם 200 שקל? לכאורה צריך להגיד 100 שקל הולך לאדון, 100 שקל הולך אליו. אבל זה אי אפשר לעשות, למה? כי אם אנחנו נגיד שבכל יום ויום הוא עובד גם את עצמו וגם את אדונו, האדון שלו בבעיה, כי הוא לא יכול לרדות בו. כי אם הוא בא לרדות בו ולהגיד לו תעבוד יותר מהר, תעבוד יותר טוב, אז הוא גם רודה בבן חורים שבו. זה בעיה. באו חכמים ותקנו, מי שחציו אוהב, מי שחציו אוהב וחציו בן חורים, עשו חכמים תקנה. עובד את רבו יום אחד ואת עצמו יום אחד, דברי בית הלל. אמרו חכמים, בוא נתקן לו תקנה. כדי שיהיה יום, למרות שהוא כל כולו גם זה וגם זה, יום ראשון הוא יהיה עבודה לאדון, יום שני הוא יעבוד לעצמו, יום שלישי לאדון, יום רביעי לעצמו. נעשה יום כן, יום לא. יום הוא בן חורים, יום הוא עבד. יפה. אמרו להם בית שמאי, תיקנתם את רבו ואת עצמו לא תיקנתם. פתרתם את הבעיה של האדון, שיש לו עכשיו אפשרות לרדות בו ולהעביד אותו לפחות ביום אחד, ביום כן יום לא, זה סידרתם. אבל את העבד עצמו הוא תקוע. מה זאת אומרת? לישא שפחה אינו יכול, כי הוא בן חורים, אסור לו לישא שפחה. הוא חצי בן חורים. בת חורים הוא לא יכול, כי הוא חצי עבד. מה הוא יעשה? לא יתחתן. ליבטל, הוא לא יתחתן. סליחה, והלא לא נברא עולם, אלא לפריה ורבייה, שנאמר לאותו בראה לשבת יצרה. זה מהות של הבריאה, לפתח את העולם, וזה גם הגויים יש להם חבות בעניין הזה. לא מבחינת 7 מצוות בני נוח, אבל מבחינת זה שזה תפקידם, לפרות ולרבות ולפתח את העולם. אז אם אתה תגיד לו שהוא לא ליבטל, אז הוא לא עושה את כל מטרתו בעולם.
אז מה כן אומרים להם בית שמאי? מה יעשה? אלא מפני תיקון העולם, כופים את רבו ועושה אותו בן חורין וכותב לו שטר על חצי דמיו. מה עושים? מכריחים אותו לשחרר אותו, כמובן שהוא זכאי לקבל על זה כסף, אין לו כסף כרגע, הוא היה עד עכשיו עבד, הוא מתחייב לו בשטר, שכשהוא ירוויח הוא ישלם לו את זה. אבל כופים אותו, למרות שהוא רוצה אותו, הוא היה לו עבד טוב. אומרים לו, אנחנו מפני תיקון העולם, מכיוון שכרגע הוא לא יכול להתחתן עם אף אחד, הוא תקוע, וזה לא נכון לעולם, לא טוב בראה לשבט יצרה, אנחנו מכריחים את האדון שהוא מחזיק חצי עבד לשחרר. ככה אמרו בית שמאי. ככה, מה זה? לא מקרים כאלה, ממזר לו, מה אתה... אני לא עוסק עכשיו, אתה מביא לי ממזרים איזה מקרים נוספים, מה זה? תגידו. תתקן את עצמו, היא שמה ממזרת. לא. ממזר, אתה לא רוצה עוד לא ממזרים. אין ממזר. לא, אבל זה מותר לי, ממזר מותר לי זר מזרת. אבל אין ממזרת. מה? אין על זה, אז מה תיסע? בסדר, מה? חפש זה, לא, יש, כאן יש לו מציאות שאין פתרון. הוא לא יכול להתחתן עם אף אחד. אין שום פתרון. אז כופים את רבו ועושה אותו בן חורין וכותב שטר על חצי דמיו. זו טענה חזקה של בית שמאי. בית הלל שומעים את זה, וחזרו בית הלל להורות כבית שמאי. עכשיו, הבאתי את הדוגמאות האלה רק להראות, כי אנחנו לא עוסקים פה בכל מקרה נקודתי, אלא רק כדי להראות שבית הלל שומעים את הטענות של בית שמאי, ואומרים, הופ, זו טענה חזקה, והם חוזרים בהם, ולא רק שהם חוזרים בהם, הם יושבים, חזרו להורות כדברי בית שמאי, היינו שהם יושבים בבית... הם טעו, מה? כך צריך להיות. בן אדם שטועה בהוראה, מה, אני אעמוד, אני חכם גדול, אני... מעולה, כך צריך להיות. אתה אומר, זה א' ב', אתה צודק, זה א' ב', רגע, אבל זה מאוד קשה לפעמים להודות, ויותר מזה שאתה תלמיד חכם, ואת הטענות מגורן ומני היקף, ופתאום, אופס, זה קשה. אבל אתה צודק, הנה בית הלל, לך זה פשוט, אבל סליחה, בפשטות זה נכון שצריך להיות ככה. ובית הלל באמת שומעים את שיטת בית שמאי, ומורים בבית המדרש שלהם כשיטת בית שמאי. עכשיו, המשנה במסכת עדויות מביאה עוד מקרה אחד, אני מדלג עליו, כי הוא עם טומאה ולא רציתי להיכנס לזה, ויש עוד שתי מקרים, יש בסך הכל 6 מקומות, מקום יפה, כן, 6 מקומות, שבהם אנחנו מוצאים את הביטוי הזה, חזרו בית הלל להורות כדברי בית שמאי. האם מצאנו פעם אחת שחזרו בית שמאי להורות כבית הלל? התשובה היא כן ולא. אין ביטוי חזרו בית שמאי להורות כבית הלל. יש מקרה, הנה בוא נראה את זה. בוא נראה, אלא לאחר שהודו. יש לנו מין, בואו תראו את המקרה הזה, נקרא אותו ככה בזריזות, וזה באמת רק יוצא מן הכלל המעיד על הכלל. זאת אומרת שכשבית שמאי, אין לנו ביטוי, חזרו בית שמאי להורות כבית הלל, אין לנו כזה דבר. כשבית שמאי פעם אחת אמרו, הודו להם לבית הלל, זה כזה מגומגם, עד כדי כך מגומגם שהגמרא בירושלמי שואלת, מי יודע למי? בוא נראה את זה. אז המשנה מספרת לנו במסכת תרומות, שאה תרומה טמאה שנפל, בואו נקרא את זה בזריזות, לא ניכנס לפרטים, כי זה באמת רק יבלבל אותנו מהדבר שאני רוצה להיכנס אליו, אבל שאה תרומה שנפלה למאה שאה תרומה טהורה, אז בית שמאי אומרים, זה אסור, הכל לא יכולים לאכול עכשיו את התרומה הטהורה הזאת, והכל אסור. בית הלל מתירים, זה בטל במאה. אמרו בית הלל בית שמאי, הואיל וטהורה אסורה לזרים, כן, היא מותרת רק לכהונים, וטמאה אסורה לכהונים, מה טהורה אם היא נופלת לחולין, עולה, אף טמאה תעלה? לא ניכנס פה לפרטים, גם טמאה, למה אתם אומרים שאם נפלה שאה טמאה למאה, למה זה לא יעלה? אמרו להם בית שמאי לא, אם העלו החולים הקלים המותרים לזרים, את הטהורה תעלה תרומת חמורה, אסורה לזרים את הטמאה. אומר זה לא, אל תשוו לי, אני קורא את זה בזריזות, כי אני באמת לא רוצה להיכנס לפרטי הלכה, אבל אומרים בית שמאי לבית הלל, אל תשוו לנו בין בטל במאה של נפילה לחולין, כי חולין זה חזק יותר, מכיוון שהוא מותר לכל העולם, ולכן זה מבטל את הנפילה במאה. לעומת זה תרומה שהיא מותרת רק לכהנים, היא חמורה כל כך, אין לה כוח, היא מותרת רק לכהנים, היא לא כזו חזקה שהיא תבטל את הטמאה שנפלה לתוכה. זאת טענת בית שמאי. המשנה לא אומרת לי, אבל בית הלל מעלים טענה נגדם, והגמרא מביאה את זה בזה, אבל מה שקורה שגם המשנה אומרת לאחר שהודו. מי יודע למי? מההמשך ברור לנו לגמרי, והגמרא משנה שמי שיודע למי זה בית שמאי לבית הלל.
אבל שימו לב איך, אין פה את הביטוי, חזרו בית שמאי להודות, לאחר שהודו, ואתה צריך, ואז הגמרא אומרת, אוקיי, לאחר שהודו וכולם הסכימו שבאמת יכולה תרומה טהורה לבטל את התרומה הטמאה, מה עושים? רבי אליעזר אומר, מרימים שאה אחת ושורפים אותה, וחכמים אומרים, עבדה במיעוטה, זאת אומרת, הכל בטל. אני לא נכנס פה לפרטים, אבל בעצם מכאן ראיה שמי שהודה למי, זה היו בית שמאי לבית הלל שמתירים. מה זה? נכון, אבל בדיוק, זה עוד ראיה לכך שבעצם בית שמאי קיבלו את הטענה של בית הלל. אבל תראו את הגמרא בירושלמי, הגמרא בירושלמי שואלת, תנינן אחר שהודו, שואלת הירושלמי, מי הודה למי? בית שמאי לבית הלל או בית הלל לבית שמאי? זאת אומרת, הלשון של המשנה לא ברורה, אומרת הגמרא. מי כאן הודה למי? מה זה לאחר שהודו? לא כתוב לאחר שהודו בית שמאי לבית הלל. הגמרא מגיעה עם מסקנה, נצא לחוץ ונלמד וכולי וכולי, לא, ואז אומרת הגמרא, ונצא לחוץ ונלמד ונפקון ושמעון רבי חזקיה רבי אחא בשם רבי יהודה בר חנינא, לא מצינו שהודו בית שמאי לבית הלל אלא בדבר זה בלבד. הנה המקרה היחיד שמצינו שהודו בית שמאי לבית הלל. אבל כמו שאמרתי, זה היוצא מן הכלל היחיד שבו בית שמאי הודו לבית הלל, והוא מעיד על הכלל, הנה בית שמאי, גם כשהם מודים, זה בכזאת צורה מגומגמת. אתם מסכימים איתי? זה מגומגם, זה עד כדי כך מגומגם שהגמרא הייתה צריכה לשאול מי יודע למי, לברר מי יודע למי. מה בעצם אני רציתי? אולי זה הגמרא. אבל מה אני רציתי? כן, אבל מה אני רציתי? בסדר, יכול להיות. אבל מה שאני רציתי לומר פה זה בדיוק לכוון למה שבעצם גרשון אמר. תראו, עכשיו צריך לקרוא עוד פעם את הגמרא, מה זה מפני שנוחים ועלובים היו ושונים דבריהם ודבריהם? שאלנו, מה זאת אומרת? בגלל שהם נוחים ועלובים, זה סיבה לפסיקת הלכה? אדם צנוע, תן לו תעודת הצטיינות בצניעות. אדם סבלני, תן לו תעודת הצטיינות בצניעות. מה זה לפסוק הלכה? לא בגלל שהם נוחים ועלובים נפסקה הלכה כמותם, אלא מכיוון שהם היו נוחים ועלובים, זה אפשר להם לפתוח את הראש, את הלב ואת בית המדרש שלהם, ולהכניס לבית המדרש את תורת בית שמאי, לא רק ללמוד אותה, אלא להקדים ולדון בה קודם כל, כמו שאמרת, ולברר את האמת. אתם מבינים למה אנחנו פוסקים הלכה כבית הלל? כבית, אני לא אומר אנחנו יודעים שבית, הגמרא בעצם אומרת שבית הלל היה חשוב להם לברר את האמת. הראיה שכשהתברר להם שטענתם של בית שמאי יותר נכונה, הם בפה מלא חוזרים ומורים בבית המדרש כבית שמאי. זה הנוחות והעליבות. הנוחות והעליבות היא לא הסיבה לפסיקת ההלכה כבית הלל. הנוחות והעליבות היא הטעם לכך שזה אפשר, הצניעות שלהם, הסבלנות שלהם, אפשרה להם לפתוח את הלב ואת הראש, ובעיקר לפתוח את שערי בית המדרש שלהם, להכניס את התורה של בית שמאי, ללמוד אותה ברצינות, להקדים את הלימוד, ואז לבדוק את השיטה שלהם, לבדוק אותה ברצינות. הם לא היו פריירים, בדרך כלל הם עמדו על שלהם, כי הם חשבו שהם צודקים, אבל במקרים שהם ראו ששיטת בית שמאי צודקת, הם לא התביישו להגיד, אנחנו חוזרים ומורים כבית שמאי. זה הנוחות והעליבות. ולכן כשאומרים הלכה כבית הלל, זה גם כולל את בית שמאי בפנים. זה לא טהור בית הלל. לא, אז קודם כל, כשאנחנו אומרים הלכה כבית הלל, במחלוק, כשבית הלל לומדים על דעתם, כי אם לא, מצינו הלכות כבית שמאי במקרים בודדים, כמו המקרה הזה הם חזרו, בסדר, במקרה הזה הם חזרו אליהם, חזרו בהם, אבל אני רק אומר שרק להבין, כשאנחנו מבינים את הגמרא, ואני חושב שזה מה שכיוונת גם כן, כשאנחנו אומרים שהיו נוחים ועלובים, זה לא הטעם לפסיקת ההלכה כמותם, זה שהם היו נוחים ועלובים, זה מה שאפשר להם כבני אדם לפתוח את הלב ולפתוח את הראש, לפתוח את הבית מדרש, ללמוד אמיתי את שיטת בית שמאי. ואם צריך להודות, להגיד, כן, הם צודקים, הם אמרו, הנה, והנה ראיה שהם אמרו את זה. עכשיו בואו תראו מה כותב הרמב"ם בהקדמה למשנה תורה. הוא אומר כך, אבל תראו הרמב"ם, זה בהקדמה לפירוש המשנה, והוא מביא את הדוגמה הזאת עם בית הלל. אבל קביעתו סברת אדם מסוים וחזרתו מאותה סברה. כגון, אמרו בית שמאי אומרים כך, ובית הלל אומרים כך, וחזרו בית הלל להורות כדברי בית שמאי. זאת אומרת, כשאנחנו מוצאים את המציאות הזאת, שלך הייתה נראית כל כך פשוטה, היא לא כזו פשוטה. כדי ללמדך אהבת האמת ורדיפת הצדק. לפי שאלו האישים הגדולים, החסידים, המשכילים, המופלגים בחוכמה שלמי הדת, כאשר ראו דברי החולק עליהם נכונים יותר מדבריהם,
והגיוניים יותר, נכנעו וחזרו לדעתו. מכאן נלמד גם אנחנו, כל שכן וקל וחומר. שאר בני אדם, כשיראה שיריבו צודק, זה לא קל לפעמים, אתה מתווכח, אתה יש לך טיעונים חזקים, ואתה מתווכח, ופתאום אתה, וואלה, יש טענה צודקת לזה, זה לא תמיד קל. אבל אומר הרמב"ם, אם הגדולים האלה היו מסוגלים לחזור, למרות שהם היו מופלגים בחוכמה ובדעת, וכשהם שמעו טענה הגיונית, הם קיבלו את דעתם, כל שכן שאר בני אדם, כשיראה שיריבו צודק, שייכנע ואל יתעקש. וזהו דבר השם צדק צדק תרדוף. ועל זה אמרו חכמים, הווה מודה על האמת. רוצה לומר, אף על פי שאתה יכול לחלץ את עצמך בטענות ויכוחיות, אתה יכול להיות אוי ברכוכם, ולהמשיך לעלות טענות, אבל בתוך תוכך אתה יודע שהוא צודק, אבל אתה יכול. אם תדע שדבר יריבך הוא האמת, אלא שטענתך נראית יותר מחמת חולשתו, או בגלל יכולתך להטות, חזור לדבריו וחדה יתווכח. יכול להיות שתוך כדי הוויכוח, אתה פתאום תגלה, הוא צודק. אבל מה? הוא לא יודע להעלות טענות כמו שצריך, והוא לא יודע לשכנע. יש לי, מה זה? כן, יש לי עורך דין טוב, הוא יודע להעלות טענות יותר חזק, הוא יודע להיות משכנע יותר, אבל אני בתוך תוכי יודע שהוא צודק. אומר הרמב"ם, זה הרגע לחזור לדבריו ולחדה להתווכח. זה לא כזה פשוט לפעמים, אבל זה האמת, וזה מה שלמדנו מבית הלל, כי הם חתרו לאמת. חתירה לאמת, זו הייתה הסיבה שנפסקה לך כבית הלל. טוב. ושמע האמת, זה הרמב"ם מצביע. נכון. ומה אנחנו לומדים כל הזמן? נו? תלמוד בבלי. שמה זה אומר? זה כל הזמן מתווכחים. זה ככה, כי רוצים לברר את האמת. כי המטרה לברר את האמת. נכון, זה בסדר. מי אמר שזה האמת? זה רצה הרמב"ם, זה הייתה שיטתו של הרמב"ם, אבל בסופו של דבר כולם חזרו בחזכה לדון ל... כן, בטח, סליחה. מה זה? שמאי והלל היו סך הכל 3 מחלוקות, ועכשיו הגענו אחרי בבית בבתים. ל-600 מחלוקות. לא, 600? אולי 6,000. זה יהודים, הם מאוד. טוב, עד כאן היום, שיהיה לכם כולם יום טוב, שבוע טוב, בשורות טובות. אין לך אפשרות, תכניס חסידים. הוא היה צריך להתגייס, לא היה להתגייס. תפסיד. שתוכל להתקדם. הייתה בעיה בצרת הבת. הלכה, מה זה הלכה? לא, הלכה, צרת הבת. זה אומר שזה לפי מותר, מה שהולכים. זה אסור אתה יודע שהשולחן ערוך גם כן פסק, למשל, יש לדבר כזה. בדקו. שמה?